בוא נגיד שאתם מורחים לעצמכם איזושהי פרוסה טעימה עם איזה ריבה או ממרח שוקולד. אם הפרוסה נופלת, על איזה צד היא תיפול? נכון, על הצד המרוח. אם אתם עומדים בתור לסופר, איזה תור יתקדם הכי מהר? התור שלכם או התור של זה שלידכם? בוודאי, זה שלידינו. אם גם אתם חושבים כמו מה שאמרתי, זה בגלל שגם אתם מאמינים או אולי אפילו חסידים של חוקי מרפי. מי לא שמע על חוק מרפי? אבל מי זה המרפי הזה ומה זה קשור אלינו? מרפי, השם המלא שלו זה אדואר אלושיוס מרפי ג'וניור. ככה קראו לו. והאמת, הוא היה דווקא התעסק במדע, עשה ניסויים באיזשהו מקום שם בארצות הברית. איך קרה הכל? העוזר שלו התקין את אחד האלקטרודות באחד הניסויים בצורה עקומה, ואז מרפי אמר למי שלידו, הבחור הזה, כל מה שתיתן לו, תמיד יעשה את הכי גרוע. ככה זה התחיל והתחיל להתפתח. ואנחנו מאמינים בזה. אנשים חושבים שזה חוק מדעי. מה שלא יקרה, אני עומד עכשיו בנתיב בכביש, הנתיב שלידי יתחיל לנסוע מהר. אני אעבור אליו, פתאום הוא יתקע והנתיב שלידי יתחיל לטוס. האם זה נכון? האם זה באמת ככה? מה אתם אומרים? אז כולם יעידו, כן, זה באמת ככה. אז בואו אני אנסה לשתף אתכם בהסבר מעניין למה באמת אנחנו בטוחים שזה ככה. מסתבר שהמוח האנושי הוא כלי מדהים. המוח האנושי זוכר פרטים לפעמים עד רמת המילימטר. רק מה? יש לנו הרבה נטייה לזכור דווקא את השלילי. זה שפעם עמדנו בסופר והתור שלנו רץ והקופאית קיבלה אותנו במאור פנים וסיימנו לפני כולם, את זה אנחנו לא זוכרים. זה כבר בכיס, זה מובן מאליו. אבל כשנתקענו באיזה תור ארוך וקפצנו בדרך ממש מתוחכמת לתור הקצר ואז הוא נתקע, זה מראה שמה? זה ככה, ואת זה אנחנו זוכרים. הרבה פעמים בחיים קראו לנו דברים נפלאים, דברים טובים, אבל מה? אנחנו רגילים לזכור את הרע. הרע נחרט, נחקק אצלנו בלב, במוח, וזו הטעות הגדולה. את הרע אנחנו זוכרים ואת הטוב שוכחים, ולכן מאמינים בחוק מרפי. כי מה אנחנו זוכרים? את כל הפעמים שיצאו לו בסדר. הסוד הגדול הוא תמיד לזכור את הטוב. תמיד להתמקד ולעשות עבודה, תמיד להסתכל איזה דברים טובים קרו לי, לרשום אותם, להתמקד בהם, לחשוב כל הזמן איזו ברכה יש לי בחיים, ואז נצליח לאזן את הדבר הזה ונגלה שחוק מרפי זה בסך הכל אשליה, זה לא נכון, כי הטוב בורא עולם, כי לא חל הוא רחמיו, הוא תמיד רוצה את הטוב עבורנו, שנזכה לראות את הטוב ולהאמין בחוקים באמת השמימיים שהכל לטובה.